שלום, אני כל כך מעריך אתכם שיש לי סוף סוף הסתיימות השמנון, אז תעלו את הסאבים, אני רוצה להגיע ל-500, ל-600, לכמה שאתם רוצים, העיקר תנו סאב, תנו לייק, פתחתי כבר, מה אני אעשה? זה ולוג סקירת מחשב, ולוג סקירת דברים, לא מחשב, מג'מבו, הסרטון. אז קודם יש לנו פה מיקרופון, כזה, שתוכל לחבר את זה לאיזשהו התקן שם, אני לא יודע מה, או לכזה שיש לך פה, מגיע לך מהארצה. אגב, כל המוצרים של אותה חברה, גם השלט הזה שעובד על בלוטוס, הוא מתאים רק לטלפונים, כן, עובד על בלוטוס, הוא עוצר, מתאים את הסרטון בזה. אגב, אני רק אראה לכם איך הוא עובד, מדליקים פה, עם הכפתור און-אוף, אם תסתכלו טוב, אתם תראו, זה כזה בולט, אמור להידלק לכם פה אור כחול, אתם יכולים לעשות עם זה משטרה שלום, תסתכלו זה יפה, זה ככה. לא, זה בלתי נראה, כאילו, אם אני עושה כזה מעט, זה יפה, תאמינו לי. כן, אני יכולה לעשות את זה גם עריכה, אז למה? תסתכלו את זה, חיברתי את החלק השני, זה כזה, חבר אודוקס, אתם מבינים? ואז לחבר את זה גם למצלמה, הבנתם וזה טוב, אז בואו קודם נבדוק את זה, איפה החיבור? אגב, זה הגיע עם כזה איכותי, לא איזשהו כבל, זה משהו איכותי, ברמות, והנה החיבור כמובן, אני חבר למחשב ונשמע איך אני נשמע. הנה, יש לי פה תו שאני אשים את זה, זה אגב ממליץ לקנות בחום ואהבה מוצרים מג'מבו שקשורים לדברים כאלה, לא יודע למה זה מומלץ, ואגב שום דבר פה לא מומלץ, זה כזה קשה, אוי מה עשיתי? הוצאתי את זה, הוצאתי את זה מהחצובה. עכשיו, אם תראו אותי ככה בסרטונים, זה יראה לי יפה? זה השאלה היומית. תרכבו לי בתגובות כן או לא, ומי שכותב לי נווה מקבל קישור להגרלה להכנת אתר בחינם, שאני אכין לו אתר, מי שלא יודע, אני מוכר בזה, אני אכין לו אתר בחינם. אם אתם צריכים אתר בעל עסק, פנו אליי בבקשה. תראו, זה קצת קשה לי לחיצה, אני נותן את זה 5/10, כי ממש קשה לפתוח את הקליפס, אני בכלל לא יודע מה הקליפס הזה, וואו, כל כך חזק הקליפס, אז אני רוצה לזה, אתם יודעים מה? 9/10, כי רק הקליפס הוא בעייתי, אבל אפשר לשים את זה פה, שקט, אבל אפשר לשים את זה פה, ככה, אני אמצא כבר פתרון, וזה היה הדברים שלנו להיום, תקנו, ממליץ, זה מתחבר לי עכשיו למחשב, כי המצלמה שלי נעשה, וזה היה ולוג!